שבחלב אותה הקדושים טובים, ברכת כל בעלי ברכה השנתית שהפצת המעיינות, זכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות ושמחות, אמן כי ארצנו. חוברת החודשית, חוברת מ"ה, שיעור תפרשפ"ב. כיצד זוכים ליראת שמיים? אומר רבא משם רבנו הזקן בעל התניא, המסותרת בלב כל יצרה שלו למרוד מהמלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא כנ"ל, ולפחות צריך לאור תחילת היראה הטבעית המסותרת בלב כל יצרה שלו למרוד במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, כמו שנדבר שתהיה בהתגלות לבו ומוחו, כל פנים דהיינו להתבונן, אומר בלבו שכל יהודי מסתתר אוצר של יראת שמיים טהורה, המביאה אותו לא למרוד בקדוש ברוך הוא, אלא צריך לגלות אותה ולעורר אותה. דוגמה, אדם בא לתחנת דלק כדי לתדלק את הרכב שלו ונתקע בכל מיני מראות אסורות, עליו לראות היראת שמיים שנמצאת בעומק ליבו, שלא ללכת חס ושלום נגד השם, להשפיע את עיניו, שלא יפגום אותה ביראות מראות אסורות, שחלילה לא עומד בזה באותו רגע, שורף את שתי עיניו, שמשמו, פתאום יש איזה משהו על איזה מסך רץ, והוא לא מוריד את העיניים, הוא שורף את העיניים, וכן מכבד כל הכוחות עצמי שיש לנשמה האלוקית שלו. למה? כי הוא מסתכל בדברים אסורים. עליו להתגבר בכל כוחו, סלק את היצר לכל הרוחות, צריך לגעור ביצר, הסתלק מכאן, ממטה להתל בי. בבוקר קראתי קראת שמעו לו תודו אחרי וכן וכן לכם, עכשיו אתה שם, אתה שם לי מול העיניים, פרצוף מאות, מול הפרצוף מאות אסורות, אתה רוצה להפיל אותי, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, ואיני מוכן למרוד בו בשום אופן. כשיצר שמע שצועקים עליו מעומק הלב, מיד הוא בורח. לפעמים אישה הולכת לקנות בגדים, הבן שלה, במשך 10 דקות, היא מתווכחת עם אחרי שיעשה לה הנחה של 20 שקלים, ונחה שואלת בך שבינתיים היא מכשילה את המוכר, ושאר הגברים שעומדים אחריו אותו, מסתכלו באישה שינה שלהם, בגלל הם יאנשו בשמיים, בארץ השבגמו בעיניים, אולי להירת שמיים, אתה לוקחת את החולצה, אפילו מחיר כפול, מסתלקת מחנות, כמו שאתה אומר, שלא יגורם צערם להשם יתברך, מכיוון שאין להירת שמיים בכלל. אז מה שמעניין אותה זה הנחה של 20 שקל. דברים אנשים פטפטים, מתבטחים זה עם זה. הרי שנפשי נפגעים מזה, זה ילדים העיקרים. אדם מוכרח להגיע לבנק, לסדר כמה עניינים חשובים, להתקבע על ידי פקידה, עליו לעורר את היראת שמיים שבקרבו, להשפיל את העולם למטה, לא למרוד בהשם, לא להביט באישה שאסורה עליו. חס ושלום, השם יתברך קבע, לכל אישה היו זמנים שתהיה אסורה לבעלה. אבל כך אמר שלמה המלך, עת לחבוק ועת לרחק מחבק, עת לרחוק מחבק. פתאום נכנס יצרה, כי הוא נכנס יצרה בבעל, התחיל לעשות בעיות, אשתו לא רוצה לשתף אותו, פעולה אשתו לא רוצה לשתף איתו פעולה, כי ממש יש לירת שמיים, אבל הוא גיבור, חייל, כופה דעתו עליה, עד שגרום לה להיכשל, אותו גם ממש מורדים במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, העונש שלהם, שנולד להם ילד ברנידה, ממרר להם את החיים, עושה להם את המוות, עושה להם את המוות, ואז הם משלימים, משלמים על מעשה ותוספת ריבית, או ברמינה נעשה בעלמו או משהו, אז מתמודדים איתו הרבה שנים שצר. אילו הם היו יודעים שזה מה שמקלים ראש באיסור החמור שנדע אלה להם ביוקר, בכמה וכמה שנים של סבל, האם הוא יעשים זאת? ודאי שלא. חבל שברגע ניסיון מנורות היראת שמיים פנימית ומסותרת בתוך ליבם שלא ללמוד מלך מלכי המלכים בקדוש ברוך הוא. אפילו בלעם הרשע שהיה אדם משוקץ וטמא. מעין כמור, לא היה מסוגל למרוד בהשם לעבור על רצונו. כמו ששולח לומר לבלק, אם ייתן לי בלק מלא בתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלא לעשות קטנה גדולה. אז כדאי להתאחר שיהודים נאורים וחשובים מסוגלים למרוד בהשם, ולעבור על רצונו כל רגע, כל מיני סברות אפשרויות. וכי יהודי הוא פחות מבינם הרשע חסף שלו? איזה נוקב זה, איזה נוקב. ממשיך הבא הרב רבי יורם מיכאל זכות להגן על רמור, עדיין כיצד אדם יכול לאורו בקרבו, יראה גדולה מהקדש ברוך הוא. הידי התבוננות בגדולתו של הקדש ברוך הוא, כפי שמר בנתניה, להתבונן מחשבתו על כל פנים, גדולת אינסוף ברוך הוא ומלכותו, ומלכותו אשר מלכות כל עולמים עליונים ותחתונים. הקדוש ברוך הוא מולך על כל עולמות עליונים ותחתונים, וככל שמלכותו של המלך גדולה יותר, כך היא מעוררת יותר מורה ופחד מהמלך, ויהיו ממלא כל העלמים וסובב כל העלמין, כמו שכתוב, עלו את השמיים ואת הארץ, אני מלא,
הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולמות, וכן סובב מקיף את כל העולמות, משל עם מה הדבר דומה? הכלי שהכניסו אותו לתוך אמבטיה, מלא במים, הכלי גם יתמלא במים, גם מוקף המים, מעליו מתחתיו מכל צדדיו, וכך גם כל העולמות, מלאים באור של השם, מוקפים בו מעליהם, תחתיהם כל צדדיהם, ואין שום מקום שפנוי מהאור שלו, ככה צריך כל ידי להרגיש עולמות, בכל אשר בהם שייכים רק להשם יתברך, הגדולה והגבורה ותפארת בין צבאות, כולם שייכים רק להשם יתברך, אדם טוען, הבית הזה שייך לי, למה הוא שלך? כי קניתי אותו בכסף שלי, מנהל לך הכסף, אבל תקשה ורווחתי את הכסף, נתן לך את הבורית ואת הכוח לעבוד, להרווח את הכסף. אתה בריא? כי הקדוש ברוך הוא ברחמה ורובים, החליט להעניק לך בריאות בחיים, ואם חד השם הקדוש ברוך הוא החליט אחרת, ברגע אחד איש הגוף ולא נשמה, חיינתי את הרב רב, אתה חושב שכל העם שלך, זכרתה את אדוני אלוהיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים. אל תשכח להכיר טובה למי שבכל רגע עושה לך אין סוף טובות. בכל רגע נותן לך נשמה, נותן לך חיים, נותן לך בריאות, נותן לך אישה, נותן לך ילדים, נותן לך פרנסה. נותן לך את כל פשעות ליבך. על כך תקנו לנו רבותינו הקדושים בכל בוקר לומר, מודה אני לפניך המלך, חי וקיים, שעשרת מי נשמתי בחמלה, הרבה אמונתך, ברוך אתה השם. כך עוברים, ברוך אותה השם, עפים צדיק גבר, כל ה-20 ברכות שבוקות השחר, כבר חשוב שיהודי יברך אותם בכוונה כל בוקר, שלא ידלג אליהם, לא היה סיכום לפני ברכות בוקות השחר, כדי שלא נשכח לרגע את מי שנותן לנו חיים, מאפשר לנו ללכת על הרגליים, ועוד בעיניים, לשמוע באוזניים, ועוד ועוד טובות גדולות ועצמות, לאין שיעור, איזה שיעור. האור הגנוז, בליבו של כל יהודי מסתתר אוצר של יראת שמיים, אוצר אדיר של יראת שמיים, הוא רק צריך לעורר וגלות אותה. וכאשר אדם מתמונן בגדולת השם יתברך שהוא מושל בכל העולם כולו, בעליונים ובתחתונים, על ידי כך מעורר בליבו, מעורר בקרבו יראת שמיים ונשמע מנחית. אדם צריך להיזהר לא להתגאות, לחשוב שכל מה שיש לו, כל מה שעושים משחייב זה מכוחו מעוצם ידו. אלא עליו לזכור שכל מה שיש לו הוא מהשם יתברך ולהודות לו על כך. יפה. ממש החכמנו והתחזקנו. ממש יפה יפה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן.